שלום לרביב דרוקר הצעיר. אני נתן. מעולה שאת כאן, שמי, אני... כן, מעולה. גם רני פה, אני... גם רני פה, למה? אתה צריך מצלמה? נינה, בחייך. אל תקרא לי נינה, אביעד. איך יכולת לעשות את זה? נינת, בבקשה, תקשיבי. לא, אין לי מה להקשיב. למה אני אקשיב? למה? מה, תגיד לי, שהכריחו אותך, שאמרו לך לעשות את זה? אני יודעת שזה לא נכון, אביעד. נינת, זה לא זה, באמת. זה לא זה? אתה יודע מה, אני פשוט לא מאמינה. באמת, חשבתי שאנחנו חברים. באמת חשבתי שאנחנו חברים, אתה עבדת איתי. שנה וחצי היית הרופא שלי, למען השם. אבל זה באמת כלום בשבילך, אני מבינה את זה. כאילו, מה זה לעומת אוטוסקופ דוחה לתוכנית שלך, נכון? נינת, את לא קצת מגזימה? מגזימה? מגזימה, נינת. עכשיו אני מגזימה. כן. תגיד לי, מה, אתה דביל? נינת, תרגיב בבקשה, בסדר? אפשר לשאול שזה הפפרצי הראשון שעושים לך, מה עניינים איתך? כולה איזה נשיקה מלפני שנתיים. את והוא, תוציאו את הראש היפה שלכם מהתחת היפה שלכם, בסדר, נינת? יאללה, דפדפי, עבר. מספיק תכתוב בשבילך?